אומר לו, החיים חולפים. וזו בעצם מטאפורה, גם בסיפור וגם בסרט, לשאלה שיש הרבה מאוד אנשים שואלים, גם נגיד שמדברים על נושא של ילדי פלא, כן, שמגיל 5-6 מסתבר שיש להם כישרון ענק בפסנתר או במשהו אחר, ואז אין להם ילדות בכלל, כן, הם כל הזמן מנגנים, כל הזמן צריכים להתאמן. על המשמעות של התמסרות מוחלטת לאומנות, מה המחיר של זה בחיים האישיים שלך. ויש עוד פן, שאנחנו מיד נשוחח עליו, שהתהילה שאתה כופר כאשר אתה מתחייב באופן מוחלט לאומנות שלך, ואתה מקדיש לזה את כל החיים, ואנחנו עם הגוף שלך גם, זה נכון לספורטאים ורצנים, בעיקר אנשים שעשרים עם הגוף, היא קצרת מועד יחסי. ותמיד מחכה למישהו מעבר לפינה כדי לתפוס את מקומך, כן, המלך באמת הכי המלך החדש. בקשר של נשים, המלכה, אישה. זאת סצנה שמתנסה לקראת סופו של הסרט. הרקדנית, הפרימה ביילרינה, מתאהבת במלחין, אבל המשמעות של זה שהיא תצטרך לעזוב את הבלט. בסוף היא לא מצליחה לעזוב את הבלט, היא חוזרת לבלט, אבל אז היא נקראת בין הכוריאוגרף שרוצה אותה כפרימה ביילרינה, לבין המלחין שרוצה אותה כאשתו. מאיזה שנה הסרט הזה? סרט נוסע בשנות ה-40. אחד הסרטים הראשונים שנעשו בצבע you make her a